הגעתי מירושלים לאיזה תרופה פה בתל אביב. אני הגעתי עם האוטובוס. איך היה באוטובוס? היה מלא אנשים, פשוט אני אמרתי, אבל היה מלא אנשים. 5 מיליון בני אדם יעברו בנתב"ג ביולי-אוגוסט, 100,000 איש ביום בחלק מהמקרים. אחרי שתכננו את הטיול לפרטי פרטים, קנינו כרטיס רצוי בזול וסגרנו מלון במבצע איך לא, נשאלת השאלה איך מגיעים לשדה. ולמרות האפשרויות הרבות, רוב הנוסעים בוחרים להגיע לשדה במכוניתם. אני באה עם האוטו כשאני נוסעת לסמינר לאילת למשל, ואז זה 4 ימים. יותר משתלם מאשר להזמין מוניות, להשאיר את האוטו כאן. חנינו בחניון לטווח ארוך. הלכנו לתחנה הקרובה, עלינו על האוטובוס, נסיעה של 10 דקות, והגענו. אבא אומר שזה יצא יותר משתלם לחנות בחניון, כי מונית הלוך חזור זה יותר יקר. למה אני מעדיף ככה? יש לי פה את האוטו צמוד, אני יורד מהמטוס. בדקה נכנס לאוטו ונוסע חזרה. הגעת ליעד. בנתב"ג חניונים רבים והמחיר הוא סביב 60 שקלים ליממה. לא עסק זול, אבל בהשוואה לעולם, בהחלט מחירים סבירים. לאחרונה שירותי הוולה הגיעו גם לכאן, והישראלים, במיוחד אלה שמגיעים ברגע האחרון, ולא ממש ססים להגיע 3 שעות לפני ההמראה, פשוט נוחתים עם האוטו בכניסה לטרמינל, ומכאן שוכחים ממנו. זה מאפשר לנוסעים שמגיעים לנמל התעופה להשאיר את הרכב, ולהתחיל בכל התהליכים בנמל התעופה. גם בחזרה הם מגיעים ממש לשער 21, שם כבר הרכב שלהם מחכה. כשיחזרו יצאו החוצה הם המזוודות על העגלה, והאוטו יחכה להם ממש כאן. כמה היית מוכנה לשלם על זה? זה עולה עוד יותר מאשר מונית רגילה? לא. זה סיפור משתלם בעיקר. אנחנו מדברים על שירות שעולה 150 שקלים, וחנייה שעלותה 60 שקלים ליום, בעוד שחנייה בסמוך לטרמינל עולה 80 שקלים ליום. אנחנו מכוונים בעיקר לכל מי שהנחות חשובה לו. מדובר בשירות שהוא מתאים גם לאנשי עסקים, אבל בעיקר למשפחות. חניות בשדות תעופה בעולם זה עניין יקר. שבוע חנייה בנמל התעופה קנדי בניו יורק יעלה 480 שקלים בחניונים המוזלים של השדה. בנמל התעופה הית'רו בלונדון 750 שקלים לחניון בממוצע, בפריז יותר מ-600 שקלים, ואפילו בברלין, בירת המילקי והמחירים הזולים, תיפרדו מ-500 שקלים לחניה של שבוע ימים. בנתב"ג תשלמו בין 40 ל-60 שקלים ליממה, תלוי באיזה חניון, כלומר 350 שקלים בשבוע. איפה הוא משתלם לחנות? בפראג תשלמו על שבוע חנייה כ-160 שקלים, פחות מ-23 שקלים ליממה. אז שתהיה נסיעה טובה, ואל תשכחו כרטיסים, מלון, דרכון וחנייה כחול לבן. לא יודע אם זה כל כך זול, יכול להיות שלא חישבתי מספיק טוב.